אם אתם רוצים גם את הריקוד של הבננה בחינם, תיתנו בלינק לסרטון הזה. היום אני אלמד אתכם איך בעצם להשיג את הריקוד של הבננה בחינם. תפרגנו את הלייק, תיתנו סאב ותפעילו את הפעמון ותשתפו את הסרטון הזה. דבר ראשון, אנדרואיד ופורטנייט עושים שיתוף פעולה. עכשיו, אתם שואלים את עצמכם בעצם מתי זה יהיה? זה יהיה בשישי ל-12 ביום ראשון, וצריך בשביל זה בוגי דאון. וזה למכשירי אנדרואיד בלבד. ואתם שואלים איך מקבלים את הפרסים. מקומות עד 10,000 ו-5 נקודות מקבלים את הספרי. אם אתם מגיעים לטופ 1 עד 3, אתם מקבלים את הטלפון של אנדרואיד.